זה מרחוב קורא הדורות. חוץ מהשרשרת שזה הרמתי מבית של אנגלוסקסים, ברחוב הפלמח. לא השארת שום דבר אצל השותפים שלך? ככה. מה, אתה חושב אני פפוק? אמרתי לך כבר, עבדתי סולו. סולו. איציק בן סולי. אתה הולך לחטוף חזק בפנים. אתה יודע שיש לך על תנאי. אז למה? למה יש לי תחושה שאני יוצא מזה? אה, וואלה. למה, מה אתה ידעוני? אסטרולוג? לא. אבל יש לי קלף להציע לך. אתה קלפן. אני כולה סרדין קטן. אממה. אני יכול לתת לך בן אדם שעובד עם כל הגנבים בעיר. תתלבש עליו, תפוס את כולם. אתה תקבל עליה בדרגה. אולי אפילו צלש. יעשו לך שעון כזה עם חריטה. בסט. תהי לנחש. אתה רוצה בשביל זה דף חלק. מה זה חלק? כמו תחת של תינוק שיצא בקיסרי. חבל. חבל. רק עכשיו יש לנו בעיה, אתה מבין? איזה בעיה? לא, עכשיו אחרי שאמרת לי את זה, אז אני סקרן, אתה יודע. אבל לא נראה לי שאני אקבל את העסקה שלך. שאתה רוצה כפרה. מי זה? מי זה? עזוב חרם, אתה לא מכיר אותי כפרה! אני מג'נון, אני. שיטות של אסורים. כבר נפלתם חימום. יש לך שם בשבילי? כן, איציק. אבל בתעודת זהות זה יצחק, שלא תתבלבל. וואלה. טוב. אין בעיה. רק תגיד לי איפה אתה רוצה לשבת. צלמון, רמלה. שמעתי בצלמון, יש להם אחלה חוג דרמה. האמת גם הסדנת עד שלהם לא פריירים. 3-4 שנים. אתה יכול להעמיד שם ספרייה? אתה יודע מה הטעות שלך? טעות? שלי. חטפת מכת חום, אה? אני פה כבר 15 שעות. אתה לא יכול להגיד לי שההצעה שלי לא מעניינת אותך, אחרת ממזמן כבר היית בועט אותי. וואלה. וואלה. בלי עסקה, אין שם, מצידי שתשרף פריז. חבל. עיר יפה. הבנתי אותך. בוא נתקדם. בסדר. נלך איתך. אין בעיה. אתה יודע מה זה אומר? מה? אני מצמיד לך רכז מודיעין. ואתה נהיה אספור. שהוא אספור. זמיר, ציפור. מעכשיו זה חתונה קתולית. כל פעם שאנחנו נותנים לך סימן, אתה פותח את הפה, מתחיל לשיר. הכליות שלי. כן. אני חושב שאני אצטרך ברות בשביל לשבור שם את האבנים. כן. אך אימא, אימא. בוא, שב תנוח פה קצת, טוב? אני כבר איתך. מה איציק? גם עליך עלו? נראה לי שמו עליך עיכוב. הכל הם יודעים. שאיזה מניאק שזיינת אותו פתח את הפה. סבבה. זה מעניין עליך עליהם, עוד יש לי על תנאי.
הולכים לזיין אותי טוב טוב אלה. מה? יראה לך הכל עם ילדים? הכל הגנוב, הכל? הכל, ג'קיטו, הכל. חבל לך על הזמן. איך אתה לא עלית על זה? איך לא עלית על זה שעבדת עם עניי, איך יזיין, איך? שנים, בני זונות. אין אמונה באף אחד. זהו, כל אחד לעצמו עכשיו. הכליות שלי לא טוב להם המים של הבית סוהר. ג'קי, תדיר בלק, אתה פותח עליי את הפה המלוכלך שלך. שמה לך זין, על כולכם. שוטר! קיטו. כן, מה הבעיה? איפה הבן בן אשתי הבלש הזה? אני רוצה לראות אותו. תאמין לי, שתהיה לי, שתהיה לי, שתהיה לי, שתהיה לי, שתהיה לי, טוב? אני כבר איתך. עבודה יפה. חבל, אתה יודע, ציפור שיר כמוך, צריך ללכת לכוכב נולד. יצא. אמא, באמת. אני הייתי שולח לך אס-אמס.